היום, יום חמישי, א' בחשוון, שבעה באוקטובר למניינם, חדשות סופיה, הכותרות. מחאת המתמחים בישראל, האם המחאה מגיעה לסיומה? הגאון רבי שלמה עמאר הורה לא לשתף פעולה עם רפורמת הכשרות. הקורונה בישראל, פיילוט חדש לבדיקת קורונה באמצעות רוק. השפעת כבר כאן, שבעה חולים אושפזו. ולסיום, הסתיימה השביתה, מעונות היום, ישובו מחר לפעילות. שלום לכם, כ-2,300 רופאים צעירים נערכים להגיש את מכתבי ההתפטרות שלהם ובמשרד הבריאות עדיין לא הגיעו להסכמות עם מארגני המחאה. המפתח נמצא אצל שר הבריאות ואנחנו מצפים ממנו לפתור את זה, אמרו בארגון מרשם. אתמול אמר השר הורוביץ כי הוא לא מבין את הטעם בהתפטרות אחרי ששר הבריאות הכריז עם שרת הכלכלה על קיצור התורנויות של הרופאים המתמחים אך לא במקצועות הכירורגים בלשכתו של ניצן הורוביץ נעשו ניסיונות עד אתמול בלילה כדי למנוע את התפטרותם של 2300 מתמחים בצהריים. בכירי ארגון המתמחים מרשם נועדו אתמול עם ראש המטה של הורוביץ, אך הפגישה הסתיימה על אילו תוצאות. בארגון מתחו ביקורת על כך שהשר לא הגיע לפגישה בעצמו ולא יזם פגישה אישית עם מובילי המחאה, ובמקום זאת שלח את אנשי לשכתו. ונערכים להמשיך במחאה. המפתח לפתרון נמצא אצל השר ואנחנו מצפים ממנו לפתור את זה, אמרו גורמים בארגון. בינתיים, פרופסור חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות לשעבר, אמר הבוקר כי אני גדלתי על ברכי האתיקה הרפואית שלא עוזבים בית חולים. עד כאן דבריו. בזמן שעשה לשירותי דת, מתן כהנא מתקדם עם רפורמת הכשרות שלו, הראשון לציון ורבה של ירושלים, הגאון רבי שלמה משה אמר, הורה לאנשי המועצה הדתית שתחת סמכותו שלא לשתף פעולה עם הרפורמה והדיונים על הרפורמה. בין היתר דורש הגאון רבי שלמה עמאר שהשר כהנא יסיר את רפורמת הכשרות מחוק ההסדרים, בכדי שיהיה ניתן לדון בו ולבצע שינויים. דרישה דומה לזאת של הראשון לציון והרב הראשי הגאון רבי יצחק יוסף. גורם במועצה הדת ההוראה חד משמעית, הרב אמר שהרפורמה היא הרס הכשרות ופוגעת אנושות במעמד הרבנות והרבנים בישראל ולכן אין לשתף כל פעולה. כזכור, השבוע הודיע השר מתן כהנא כי הוא דוחה את דרישת הראשון לציון הג... הגאון רבי יצחק יוסף להסרת רפורמת הכשרות מחוק ההסדרים ואמר מקומה של תוכנית הכשרות הוא חוק ההסדרים. התוכנית משנה באופן מהותי את האופן בה בניתן... תינתן הכשרות במדינה ויש לה השלכות כלכל... כלכליות משמעותיות. דבריו החריפים של הגאון רבי שלמה אמר, מגיעים לאחר הפגישה עם מתן כהנא במהלך חג הסוכות. לאחר הפגישה, עם פרסומה, הדגישו גורמים בבית הרב, כי הפגישה עסקה ברובה בנושאי בתי הדין, וכשהשר העלה את נושא הכשרות, הרב תקף, הזדעזעתי ביותר, הרפורמה הזו אתה רוצה להרוס את הרבנות? אם כן, זו הדרך, להרוס זה קל, תוציא את הסמכות מהרבנות. אבל אנשים לא, לא יקנו כשרות, אנשים ילכו להכשרים הגדולים של הבד"צים, אבל הרבנות לא תישאר. במתחם בדיקות הקורונה בכיכר רבין בתל אביב החל פיילוט שנועד לבדוק את אמינותן של בדיקות PCR המבוססות על דגימת רוק וללא מטוש, כך מסר היום משרד הבריאות. הפיילוט מתבצע בשיתוף המעבדה המרכזית לנגיפים במשרד הבריאות, אוניברסיטת בר אילן והמינהל למחקר, פיתוח אמצעי לחימה ותשתית טכנולוגית במשרד הביטחון. בדיקת ה-PCR באמצעות דגימת רוק פותחה על ידי דוקטור עמוס דניאלי מהפקולטה להנדסה של אוניברסיטת בר איל בליווי ובמימון משרד הבריאות היא מאפשרת את קיצור זמן קבלת התוצאה לכ-45 דקות במקום מספר שעות. במהלך הפיילוט שיימשך כשבועיים ייבדקו מאות אנשים בגילאים שונים הן באמצעות גימטרוק והן בבדיקת מטוש רגילה, וזאת כדי להשוות בין שתי הבדיקות מבחינת נוחות, בטיחות ואמינות. במשרד הבריאות ציינו כי בבדיקות שנעשו בתנאי מעבדה, השיגו בדיקות הרוק, נתוני ביצוע ורגישות דומים לבדיקת PCR רגילה הנערכת באמצעות מטוש. אם הפיילוט יאשר את אמינות הבדיקה, ניתן יהיה להשתמש בה בין היתר לבדיקת ילדים. 2,369 איש אובחנו אתמול כחיוביים לקורונה. שיעור הבדיקות החיוביות מסך כ-104,000 בדיקות שפוענחו, הסתכם ב-2.30 עשיריות האחוז. מספר החולים המאושפזים בבתי החולים במצב קשה ממשיך לרדת, ועומד על 475, מתוכם 235 במצב קריטי. מספר המונשמים עלה ל-200. על אף הנתונים המלמדים על, המגמת, על מגמת הדעיכה בתחלואה, מספר החולים המחוברים למכשירי הנשמה עלה לשיא חדש מפרוץ המגפה ועומד על 58. מניין הנפטרים מפרוץ המגפה עלה ל-7,867, מהם כ-1,430 בגל הרביעי. המרכז הלאומי לבקרת מחלות הודיע היום כי במהלך חודש ספטמבר זוהה בישראל נגיף שפעת מסוג A. הנגיף אובחן בקרב שבעה אנשים שנזקקו לאשפוז, בהם גם ילדים. אפיון נוסף של הנגיפים נמצא בעבודה במעבדה המרכזית לנגיפים ויעודכן בהמשך, אמור במשרד הבריאות. אנו נערכים לתחלואת שפעת בחורף 2021-2022 ולכך שישראל עלולה להתמודד עם תחלואה מקבילה של קורונה ושפעת עונתית. לא ניתן לצפ... לצפות את חומרת התחלואה בשפעת בחורף זה, אך מהסימנים הראשונים נראה שתהיה פעילות שפעת בניגוד לשנה הקודמת. במשרד הבריאות ציינו כי ההמלצה היא להתחסן נגד שפעת. נגיף השפעת עלול לגרום לתחלואה קשה, דלקת ריאות, סיבוכים אחרים בדרכי הנשימה ואף למקרה מוות. ולסיום, לאחר חמישה ימי שביתה והפגנות סוערות בהשתתפות של אלפי מטפלות ומשפחות, סוכם בצהריים על מתווה העלאת שכר המטפלות בפעימה ראשונה שייחתם בימים הקרובים. ויפתח משא ומתן קצוב בזמן על פתיחת סל המחירים בהשתתפות המדינה שילווה על ידי שר האוצר אביגדור ליברמן. מארגוני מעונות היום והמטפלות נמסר לאחר מאבק ארוך וממושך פרצנו את התפיסה שהייתה חסומה במשך שנים רבות והובלנו את הממשלה לקבל אחריות על הגיל הרך. מלוא המשאבים יוקצו, המאבק הנחוש העלה את קרנם של המטפלות שקיבלו את ההכרה להן ראויות העלינו על סדר היום הציבורי והפוליטי את החשיבות החינוך לגיל הרך, אנו מודים לאלפי ההורים על התמיכה וההשתתפות באירוע הסולידריות הכי גדול של השנים האחרונות. עד כאן מהדורת החדשות של צופיה. נשוב בעזרת השם לבשר לכם בשורות טובות וחדשות נקיות. נשוב ונתראה, אם ימצא השם, ביום ראשון.